קול אחר. להאזין לרדיו אחרת. ראשית, אמרנו שהסרט בעצם מכר 71,000 כרטיסים, שזה גם נתון לא סופי. אתה מרוצה? לדעתך הסרט הצליח בפן הרווחי? אני מאוד מרוצה עד עכשיו, הגענו ל-71,000 צופים במשהו כמו 5 שבועות, קצת יותר מ5 שבועות, וכמו שאמרת, זה עדיין לא נתון סופי, אז כרגע אני וכל ההפקה וההפצה מאוד מאוד מרוצים, ואנחנו מקווים שהוא ימשיך ככה. יפה, אז יוני, אנחנו שמים לב להבדל מאוד משמעותי במחירת הכרטיסים בין הקולנוע ההוליוודי לבין הקולנוע הישראלי בישראל. רציתי לשאול אותך, למה לדעתך זה קורה? למה הפערים כל כך גדולים? הפערים גדולים כי אנחנו מתחרים עם אחת התעשיות הכי חזקות, נראה לי בארצות הברית. זאת אומרת, תעשיית הקולנוע הכי חזקה לבטח. אז קצת קשה לנו כמדינה קטנה עם תעשיית קולנוע מאוד מאוד תנועה להתחרות. וכל צופה שמגיע לקופות וצריך להחליט על מה הוא מוציא את 40 שקלים שלו, אז התחרות היא תהיה קשה ולרוב לא לטובתנו. הבנתי. אני רגע רוצה להשמיע לך איזה קטע שנתת בריאיון שמאחורי הקיים של אבוללה. בוא נשמע אותו רגע. הסיקוונס עם הכי הרבה עבודת אפקטים שנעשתה, היה הסיקוונס של הזריקה של המסגן מהגג. אבוללה בסך הכל תופס מסגן, זורק אותו מהגג של הבניין, המסגן נופל מהגג, פוגע בעמוד חשמל, מתרסק על הכביש למטה, ואז נוצרת הפסקת חשמל בכל שכונה. עם משהו שבתסריט כתוב ב2.5 שורות, אבל אחר כך שאתה מגיע לעשות את זה, קצת יותר מסובך. ואני רוצה לשאול, יש איזשהו שיקול כשכותבים תסריט ובעצם 2.5 שורות נראות על הדף נורא קצרות, אבל בפרקטי זה נשמע עצום, זה בשבילך שיקול? אם לעשות כזאת סצנה, אולי לבחור לעשות אותה בצורה יותר פשוטה? כן, זה תמיד שיקול. זאת אומרת, מהשלב הראשון שכתבתי את התסריט, היו בו המון דברים שבסוף לא הגיעו לסרט כי לא יכלנו לממן אותם, סצנות שלמות שירדו. וכן, זה תמיד איזשהו שיקול, גם בשלב שאתה אפילו לא יודע כמה דברים יעלו. תמיד שואל את עצמך, רגע, אני יכול לעשות את זה, אני לא יכול לעשות את זה, יש לי מספיק כסף לזה, לא היה לי מספיק כסף לזה. אז זה תמיד משהו שיושב בראש, והרבה פעמים גם דברים שנראה לך שעשית, לקחת שיקול הגיוני לזה, אמרתי לעצמי, טוב, בסדר, נו, אוקיי, אז רק אני חושב שזורק את המגן מהגג ומסתדר עם זה. אז גם הרבה פעמים מפתיע מאוד בכמות עבודה שזה מצליח. טוב, אז אבל זה תמיד שיקול בקולנוע. יוני, נראה באמת, לפי מה שאתה אומר, שזה תומן בחובו הרבה מאוד שיקולים לפני שעושים כל צעד. רציתי גם לשאול אותך לגבי הסרט אבוללה, הוא היה סרט קצר. איך זה התגלגל להיות סרט באורך מלא? עשיתי את הסרט הקצר אבוללה בסוף שנה א' שלי, של לימוד הקולנוע, וכששכחתי ממנו וכזה המשכתי הלאה, וכשסיימתי את הלימודים אמרתי לעצמי, טוב, עכשיו הגיע הזמן לפתח איזה סרט באורך מלא. והסרט שפשוט היה לי הכי כיף לעשות בכל תקופת הלימודים היה הסרט הראשון הזה שעשיתי, היה בו משהו כזה מאוד שהוא שני וממני ומהילדות שלי, ואמרתי לעצמי שאם כבר יתמזל מזלי ואני אצליח באמת לביים סרט באורך מלא, אז אני כבר רוצה לעשות את הדבר שהכי נהניתי לעשות, וזה יצא בלב, וזה גם משהו שהרגשתי מאוד בטוח בלעשות, כי ידעתי שהסרט הקצר עבד לי ושם בכלל לא היה לי כסף ובכלל לא ידעתי לעבוד עם אפקטים, וזה עבד, וזה היה מרגש, אז זה נתן לי איזשהו בסיס טוב כזה לבנות עליו סרט באורך מלא. יפה. אני רוצה לשאול אם יש איזשהו פרויקט עתידי שאתה מכין לנו, יש איזה סרט חדש על הכוונת? יש שני פרויקטים, שניהם לאו דווקא קשורים במפלטות לילדים, אבל הם סרטים קשים, זאת אומרת, הם נשאר בתחום של סרטים שהם בשביל הקהל, והם מבגרים. יפה, אז לסיום רציתי לשאול אותך, מה לדעתך צריך לקרות כדי שסרט ישראלי יגיע למועמדות לסרט הזר הטוב באוסקר, וגם יזכה בעצם? שאלה טובה, אנחנו, אם היינו יודעים את התשובה, היינו כבר כמה אוסקרים. זה נורא קשה לתת את התשובה על זה, אני חושב שזה פשוט צריך להיות סרט שהוא טוב, זאת אומרת, אנחנו כאילו כישראל, כמדינה, אנחנו צריכים לשלוח את הסרט שאנחנו חושבים שהוא הכי טוב. לא שהוא הכי טוב לאוסקר, אלא שהוא הכי טוב.
וזה באמת משהו שגם אני חושב שקצת משתנה בתפיסה שלנו ובכלל בקולנוע הישראלי, שאי אפשר לדעת מה יזכה ומה ימצחן בעיני השופטים באוסקר, אז חשוב לשלוח את הסרט שהיה הכי טוב, לא קשור למה הנושא שלו, והאם הוא באמת מייצג את החיים בישראל, לא מייצג את החיים בישראל. כי אני אוהב אותו בעולם, לא אוהב אותו בעולם, זה לא שיקול. צריך להיות סרט טוב ומרגש, וזה בסוף מה שהבאנו את הזכייה. יפה. יוני גבע, אני רוצה להגיד לך תודה רבה רבה שהיית איתנו. אני רוצה להמליץ לכל הצופים ללכת ולראות את הסרט שלך, אבוללה, שהוא סרט מעולה לדעתי. ושוב, תודה רבה ושיהיה לך ערב טוב. תודה.